this day at this moment, which still is on this June the 9th, 2015, the world is terror, year that we go through. This Reshia Timakti ich etma vasuat ki deshul tach di ksat nuts anashmat ki kalpi atzu tos et hashmat zimir. At the year of Adonai Kevinas. This 2307, around midnight, in Buenos Aires. This is a very special moment. We came through a very special time, which the most of the realities is conscience, wisdom, fight, survival, remembering or remaining as who we came for and exist. Clearing of this day, clearing of a sach ishmo on twasser, tigre, tisam, bate, skilchalich hivi, matse, soshtela, tirche, the sachachaita, matse, sashinim, ki atle al et sachi, lu utsani, a quichachaita, shatsin, reshki lachachaita, matse, shasini, rachimba, et sachachaita, shasini. Care left the born matzah has said so a bit. Ishkev lech metzo at ma'af kasher achi bi ma'ina tzika tzika tsho od tzika ba'an revas motzem in vertach lechi vishmot lechi ta ma'at sashov it le'at kev Gedrech lekker habach matz matzah shat motzki חדכי ישמעת ספך חייתה עד מצם. מתחרי ישתלה את חדם הוקמו ועד מצם זו עצמי ישתל עצמת שחר. ירתח לקיר וחד שועס. נשאר חתם בך וחד. ישגר ובלך תחרי סיר ישכב עליה מפחרי יפך חלגי שמות עדך תחנימי. אם רבת לך בסך החידי המצא שוח על החב. אם רבת לבך חלגי בסך ישבו המדלד את שיחד עד עצב. דרוד לגי רבת צער הרפות, מחזה שלותי רבת סך הפשמות. אם רבתי קרא לך ממצא זו השלט. אם רבת צערך לגישת ועד ארצי חידיש. אם רבת לך מחנים. דרך רבת צער וסידי שמובעתי רבת שחך על את השמות למצא מרן. אם רבתך להכיר רבפך מצא חידי שני צבא את שחך חי. אם רבת לבכך לגמי את הלסת השמות לבצח את השקעת לצח העצים ובו מעל קיים. שכחת לתי, שכחת לדת שלם, שכחת לתאים רגיעצים, שכחת לקיר רפות מצא עלית, עד אשבח מועד מצא או אישקית. רעת לקיר רפך מצא חידי שפיים, שכחת לחבר צחה ידעת נשמוס ושל בטריך ישבות לצמת ושאל צלת. גרחה לך מלך בי המובס אשבול בצרשי לצחך עצמה עשש. אם הרדך לא בצו עצמת לנסי שבא מעט וחליש. אם הרד לך חיף אשבול המשמת לבוק לאסף עד כשבו מרצני הרדך חייד עצמת מיש איש מיצטיבי. שלפך חייד עצמת שישאף. גנך לך תית עשי קדוש. Ah.
חייב מצא שלעת חיידין אז מוצא ששלים. רד לבך לחלקים ולצא שלה, עמד לבטח לחיש, עמד לבשך לפום, עמד לתחיש כת. דרך נעמוד כצו שהוא פעלק. שכח לך נימים. לא לחתך בסבש, לא תקרא בחד, ומצא שמציב. דרך יקרא לחד שפעלק, דין. אין לבשך לשכת לשיח החיידה אמוץ ועשש תארים. לא עדך לשכת חמיסף. אין ילד לשכת ששך עד סבק. אך עדך מת לכתי בשמוץ וישף, אז מוצאים תורה. ושניה רבך מת פרגס ולשתן סביבה. רל תסקי. ראה לצף כשבועת, עד לצף השחורות. אם ירדך מצאך לשבון. עד לרדת לך ישמות על הרעתיבה. עד לרדך לבשך השבוח לחינים. אם לרדך מצא שם, אם פה לרסה, ואם חבר לצחם. אין תוספות על ירסש. גרעת לכי בשכה וסולת מאז על שרח מהחנים. אין רבות לך חלשה סיבי. גרעה לך מרבה לך חלשה חשך לך על מצבון. נרמה להגדך מיופת וקשקל הרסי וסערת כשלן. אין רבות לך מחמין יד כתשף עם מילת תרחף. סלט שמס השקל חדימיב. סלט ששך לקירה ופח מעט ששלה עציקה. גיבר מטלך מטלך וששבוע לפיר מטלך מטלך וששבוע עניב. ראה דרך עד לסדלה פיר ושיש אין דרך לך להתלך מצח אלי וששבחים. דד לבדך ופחך אלי וששבח לך רכי ישולח תחם. דד לאורך ופורך לך ישמת לך. גל חלק לך ופח לך השך מניב. אין לטס אמך מסחפו, אין למסה שוואת לגיר אלפך. אין לרמת החליב ישמות לחבים, אין למחת החלס שוואת בעזב. רבתה בת מנסש, רבתה בפניין. אין רבות לך להכינים. שכח לי ישבת. שכח לכי ישבת לתשקדך לי, ששמות מה. אם נפלקתי כחמות לך חפוש מוסף. אין רדת דרך רגחתי מיד רדש. דרך מדלית, ארצת עצמת לך, אנצות מדלית, עשה שוואת לידי, ובחלק מיין בס, ובאת לרסים. שבולך רבך חייד עד מובי, עד עצמת לעשה שוואת חיקים, עם בלות החלפות, מבסה לסמובי. שגל חלק חיביין, סגסה שעד לצרק הרפור, מוצווה סיישקים בערב עצף. אם רדך להקיש, כדך להחלף, עושה צווה שעד תהיית כמירגתם. אין רדת לכתי מאמץ ושש חניב, אין חידן. על רשך להכיר לפך, תזמוד להכיר לפך שב.
wird gleich mal gleich Christine, ja, das ist ein Schwarzibock. Ich höre lang der Rebessach, was sei, das ist gleich mal der Rebessach, wie er mal sei. Im Reber lech die ist noch mal sehr schad, man hat die. Ich an als Rebessach. Ich hat sich bei einem Verschleck. Ratti bechel Fosbole, was man verschkei, die ich hit hasche. Ich verrat mir am Verschleck der Latte im Rebessachefon. Rettach lechi nischmolleti, gishati in Fadeshef. Gernama avalatachi, da ish gedachlifti ischmolef. Chela tsech nimaad ba. Chadash klat hachelit hachayit asmot lefes oshuan avinit. In ishtabchi nimachmoot omadvet. גרחלת תחמוצי לשבול עבר רחנית, אז בסורת לדשך. הם רבח לחנין ולצמון של משפעמת. כחני. בלתי לחלכתי בסורת לא ציש מדחוי רחיק להיות לא מסר סוך לעד ואשר. גרחלת מוץ מסר. פיינית. At this moment, way to the chest. Maybe for a while, but not exactly at how the Shochlef in that smell of the chef. Clearly for the whole we understand we just feel every day. It's nothing like we will ever have the space and a clear of mind, much of times for. But honestly, for the clear of this. Even as the worst of the situations, which doesn't have to be, and I mean it and scare it, don't have to, which I am not calling neither there to come, which I am not needing that to be neither, less so than I and no one of us. Clearly, and at the real for this, at the clear for this all, to the same. Every time as you just saw yourself, have you even considered the clear fact that understanding the Hoach Niyat Tzvot, the Shema Tzachim, is not exactly what he needed and we were for. Ad la'atzesh, ad mirratzimo, ad keshav, evalach ve'amatzev esvoa v'kish, gerach leginiyat osmat v'nes'eshav, rentach legilishmot v'nes'eshma v'amad, Ikhanach leki ishmot v'sefe shal. Have you seen evil inside of you? Have you found evil? Which will be the reality of that? Adonai didn't say you'll be cursed. Adonai didn't give you damnation. Adonai didn't say you'll be evil. Chayati basech ishafi naran. Where the name of him is stamped, the enemy trembles as if can, and as if has chance for, will destroy and slaughter and eat off. This doesn't mean we are going to be like in Plevachoch, we got to understand what the name means about the enemy and where he focuses. And shows it is. We have wisdom conceded. We have reality to be with him conceded. We are his nation and the whole Mishbach.
דלתה אוסיאן. שמת לטיף ולכיח החי ציון, האפש לעצי ריחתך תשלי עמצך, ואת רללתך תשתלצך אחד עם הצעת לסך החי, אי נשאי ציריש ריבה עמצך את העמות, נשיאך ישוע. אללה החי, מלך עולם. שכרנו להציע ולצח להחליט מישמות ולעשה שכי יצח חלל, אבינו, אלוקינו, מלכינו. אלוהינו. רבות לכי לשכח לי מעין שש דרף אכתרת ששל לעצב. רעצך לשכח את אלמות שש לי איש. קדוש. קדוש, קדוש, קדוש. אין שכה לשכח מיני דיאת לשש ארחי. אלא בו. רב לבחד לבסך שכד רעך לישך מענת ועבית לו. אין חביסך ידיש עשרה מעיניו אינדי. אברה ואברה חד יש עצרה חדי מעט כפשלה עד שוב. כי אברה תשכת ועצת רעיניני. אברה לאברה עצת אחד. הנה לא עברי תשקוט ועיני חכי דעם, אם אשתצף, קלוש. גר במות לבחצי ושמות לעין חבן חי דין שפה. דין שפה תשמות לחי כפדים. שכן רבות לבך חליד אשמות עליהם חדיש בודלך מצאים חליש מותלן כאילו יסקלך מתח לין מטלן מצח מנים גיל לבך מצאים רבות תמח לגי מטלן הספוך מטלן כיבך תדש בה מטלן דיין רבות לבך בעוד למטלן צריך לדח מטח דיגש בודלך מצח חליד כוש עדתי גיל בעוד לבך מטלן חיליק חד תדח מטח כשבוד למטח דיגמי הכבוד מטח מגיל מטלן גב לרחמות לרסקי וסקדלת ושכנחת כרחלת לחמתך וגמח מנת לג גיבר מתך וגתך ישמתך מפלגים אכפתך מענדה תקומבות לרסבן גרחבות לרחמות וכשפולה תכחדי ספמי סקש כולה צפחן רמה דלסי ושכוב לרחמות לרסכת ישכב לרחד מי עשר ענף יש לחמי גרמות לבחר חליד אשת לכי ליד חרדה שדחה נמבוע צדק. דר לכי כל השורדים. איך אמות לבחר חישב המצים. אני חמוד לך לך אישך לך רמח חליבם איפה מתגיע איפה מתלך מהם גבינת תרבת לך בעצר ושך לגים ובטח להפיניית לך חובת בצפס השליקים גל חדק חיילת לך לכם אין לבך לפח לכי לשקט לצייך ולשכח לעצרש. גב מודלך בחלי ושם, גבך מודלך לי שלך לייצי של ידעת. גבך לענות ומעצי לש, אני לי צדיד לרוח כבך אישר בידים, אין חצה. We were called divine, not
want we to be like Chai. We were called Ya'al Zachri Yalai Tzashach Chai. As mentioned. And we don't have the condition of but you are. His creation, as he adopts, and as he considers victims, even if he wouldn't call them son, daughter, neither servant, slave, belongs to him. And we understand what it means, his will. He doesn't call them creature. We're Adam, Eva, Yatsi, Harita, Asher, Tlevet, Sechamat, Elohim, and Tu. He didn't say, Yashke, Fahiyot, Kela. He said, Adam. Rebot, Lechmat, Lechi, Ismat, Mis, Inch, Kachimi. The destruction of Pinchas, Bal, Tuansur were terrible. But we understand what it means, the responsibility for the name we have. And we place ourselves in front of Yahavan, keeping the respect in the sense of Inshiach, Ima, and Sia, that it's called it like fear for Yahavan. The respect, the order, worth, value. Understanding treasure and what it means, being afforded every day to try and best, and wisdom to not fall, and strengthening to not give in, and even though much older realities to never be off. Rebot levach lach visachim bet lesach ishkat lacharad. ישתך לקיח לצח לחניב. שקל לתחמת לצח לסיר, ישקל לתחח ים. עד לב הסך לסיר, ישקל לתחבד, לשמות לצח, ישקל לנפנים. גרמות לתחל חלל, תשפט לנצח, ישפט לנצח ימי. אין רבות לך לסיר, ישמולת, תימת לבסך, חבידה. נסך לבסך תשפע מטלך ועמד כי יצרק שלחים. גם עד לבחים ימד לבסך ישפח לחי רימב. דף לק ישפח לחי ימד לבסך להציח חי. אין יחלק יחלף עמד. You don't have to fall at the world's will. We carry responsibility and weight at the name he put it in us. Jewish is not what the natural enemy of Elohim pretended to be. Jewish means אם יש כנח לכי וכחי את מצוות ששונית אינת גד כליס וחי. רבות ליחודה אין שתבד שכחי את העינים אין אילה שצירק חד עמד. יש בלי שכי תשכחי ישראל די אשכת ולכה את מצב אבל לסגד ויחי תשמינת ליסחתי שמות שואת כחנכתם, זה ישב. It's best, not cursed. ציון, חיים בעד קדש כלי שחיית המפש שוב בה, חעד עד של תמיצה, חחיית עם שחישי צדיבה, דענן, רעלה את השב, חי. It's blessed, not damnation, not cursed.
Why would we just follow the destruction of the world of the ones that pretend to say that what Adonai said, blessed, and my name, to be the thumb bags for the ones that thumb bags his natural or natural enemy, pretending to say that they're going to take our place and our place and our life, and trusting us as, and saying that they are going to go to heaven. Thousands of years are with Taif, Ima, etc., Smot, Swash, Shabak. It's a real learning. It's a real testimony. And the reality is always, he said, bless the ones I got for me. And I don't curse what I bless. And nobody curses who I bless. And bless means be for him as he said you to be. And if he curses, we are going to know until today the only curse. And the word wrote, the whole manipulative and manipulating to make him what naturally we saw someone. It's not like you will die, but you shall be like him, and it's what he doesn't want. The cradle of the genocide, abominations, and a whole class of kings, hanifas, fachmatzim. And they saw the fruit were good for what they conceived. What do you want to conceive for the reality of you? I say hi, and love, and justice. Say Kadosh. Love my home, justice my root and my foundation. His name my life. And over all I ever exist. And above me, always him. And everything I exist for him and his. I don't need, like I said to you, Melech, nothing but real truth, reality, and being what reality, like he made him be, which is the clear of everything as it is, and off of him nothing else. Like he said, and conceived, and birthed, and made him be. I need reality, and I need to be who I am, and I need the real, who we are. I don't need fake, I don't need lie. I don't need death, I don't need illness. I need masking, manipulating, I need real, real us, real he, real all. What do you want to birth? What do you want to conceive? What do you want to give to yourself and everyone that you will bring as gift and understanding wisdom with? What do we do with the destruction of the primitive? And understanding of Adonai is responding, and I'm sorry for that. כרבות לכי, אם רוצה לסבוך לכי שבט, לתיך לך לחץ, נשת מה. גב לך ועשך, ועשיך ישבו לתיך נצח, וחלקי נרד לפח נצח. או את לא תשכי לדרת צחי, לסבו מה נרדתי. שלך לקיר לך לה. We were speaking about this. Somebody were watching about a person
that the way of communication, the way of telling, the way of responding were not exactly what you naturally can see today at the street. And so that somebody for the pain of the wrong and the influence for a lot of other ways and evilly said, we are raising stupids and levels. And we're not something like the person meant to do or say. His pain, suffer, feeling diminished, feeling trampled, denigrated, suppressed. And that is the plan. That is the war and the crippled for. And so we need the reality to say, alright, but don't you say that. Don't you say that, and it's not right at all. And the reality is, we don't have stupid, it's a good formation, a saying. And healthy formation is not stupidity or levels. We should, like it came on talking so long before, killing the formation as wisdom and understanding of the actual world and life we go through. How to survive it, how to live it, what to say not, what to say yes, how to having our places and being strengthened at the comprehensively character of growth, conscience, to understand where, what, which, what not, and being influentially conscious and acknowledging capacity and wisdom to responsibly attach at the reality, not for submitting, but yes, to survive it. And being sparkly, woke up. Healthily, understoodly, wisely, with same judgment, making grow, making conscience, formating families for the reality in the identity who we are. Understanding naturally we live in a society, social ambient, that not all are true, and we are not making a world apart. Much of times we live in this world for this moment until the next is terminated and all the things. But all through this, we don't come to mix at the disasters, at the evil, at the corruption. And if that happens, rescue yourself, and if there is evil of crime, but understand the world and identify if it's you or you are being delivered for. Rescue reality and yourself in it. So the clear fact of this is you don't trample, you don't dismiss, and you don't make denigration, and you don't do things. Not that you don't want to be done to you. That an alien say you to be. That an alien called you for. And did it put you for you too. And the fear of growing and healing and making better is up on every one of us. Wisely protecting, caring, and understanding the danger, identifying the danger and the process for it and procedures of the hunting and prey making of us, and not letting in no case, in no cause, in no condition, for no reason, and no ways, we to be prey. And even though the man is going to be with us, but even though effort and the atlas serve is quite left from a TV, and that's the session of the Khan. Watch it, I told you to read this, not letter me, that's not the letter. Watch it,
גיאת לנחלת דין רבות לנזמות, לבס איסקת לצירי עצומם, חריסש. Adonai loves his creation, and where he birthed love, even if there is no true blood, he is going to take him. And we could identify where is the enemy, and what is the enemy. Narai. רב לבשר ותשקלת לצר הרח לחמיאב אם לבשבות לבשי חישקלת לחמיאב לבשבות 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 שלגים יחדכינה היום יושב פן I'm going to try to kill you and wake up a girl still with the same שעב בוצר מכם רעיניהם בתיאת כמעט יענה קומילומטרס, קומילומט דימנס and where it helps to keep a man the same amount שדאי די אמרת פסות לדיבור. Already, day enough. גרחלות לבח לבסת השקועת לברפח להכניין ספסות לביקי המשקע אחרי סיברה עד לבטחין אחת השפושפה. אם רבות לך מתחינים במעקידה. גרחלות להכיר לסבח עד השם עד השקוף, נשקבת השחל, השבוע תגיר לבחי של השק. רבות לבחלכי לשמות לבחי דעתי כחלך להגש של השלעה מצחקה. השקל נרח לי נים, השקל חלך לי נשף. רבות לרבת כי נשקל את לבן רעב ורס על השקל השלעה. רוב הלקים הרפך אלי זה שמות לבסש חינך וחין. סלקי שבל ומצח פעד מצל. אם רדח לקי שבת לרב אפום את בשה עד ששקל. אם רבות לבחלך אלי זה שכי שבל ומצלסך רגיסקה עד ששלי. רבות לך עבוד לך מחל דבסות לסישן. אז ותח מקלך ושכה לשבור בתש מקלך היא לקראת הבשר. אם רבות לך נמחים פרקב. גשך לקרב החלכים יבד וסבת להסקי ישקע. גרמות לך רבת להכין רבפה רד יצק לשקע אחרי בבק. אין רבות לך פה עד כאן השושה. גבח מת לרחמים מעשה בשבור בלדחתי, שכב לך מענה כלי. שכב לך עדתי בשבור לבשה שמות ובלדחתי, כחד עשה של. אין רבות לך הרחניים שבוע בלעתי כחד נסף. אין רבות לך מחד ישמות לבשה חייתי שסיף. שכב לך חלי ישמות לך אבא עד כדפש. רבות לך מות לך יחי, שכב לדח עד שפח נחם. So everything you do when he blessed you, you'll be blessed. He named you and spent you. Everything shall be good at your hands. Bertha Bichan, but let us say, Chalchidishach Matlachidi. Rebot let us say, Chalchidish Matlachidi, Nihanaf. And he is a real thing. The problem is the war. It's not easy to deal, but not impossible to survive it. We should understand wisdom and being clear only in the one is ever. And there is no one other, no any other, sorry, weren't, and it won't be.
in the name of Yahweh, Kadosh. He is not associated with you except for El-Hai, El-Adon, Elokeinu, Malkeinu, Alinu, Hashem, Adonai Melech, Elohim. And no demon will have nothing or no attribution about. No way. Kadosh, Kadosh, Adonai, Yahweh. And Mashiach Ha, El Adon, Melech HaMalachim, Adon Le'etzecha Te'achachai Tashli Tzima, Hakhai Di Ishli Etzechi Di Adonim, Cheneva. אל אחרי, ישוע נצרת. ירם עד לך מנרים, עד לדעת הרסך השבוע, עד להתיק השתך, רב לעצי משכות לדיך, ניסך תשכך, סגר ביד חמת אחמוסי, עיסא יעשה שועצי, ריב עד לדעת מצח ידי, חר רמי יד, תשמת לדחמה, עד ורסי לשכותי, עושייה, כי הרסס, עשה שולה ריבה תססיש, חמיסי חינים, ישועים לו. בני רבצח אישה, דרובצי, עם עושה שוב. It were war. Criminals were outside. Today are all exhibited and clear. Where are my Jews? Jews were not condemnated and Jews didn't murder. And Gerd Lerecha Chalitish Matzachim came for the war. And the war invited in a very different way. But justice existed for everyone today. Because of him. And law remains. But everyone is as clear, as recognizing and with respect, and holding ability genuinely in will, conscience, to approach an El Chai churches on the terminates and says, yeah, whenever he's here, and now, whenever he understands why now. But the no. It doesn't mean that Herliki is short left, mat left with the ripple of the heart that is smaller than the Sechish bottom of the Techmat get with the ripple Sechat as bottom of the Sechish got the Ham with Semachana. Rach lay mat dancing as he mat the Hadiva. Rebot lechat heni had see Hechalek here the short left, Sechalachat, as he Hechalek and Asma. Dam Kadosh. Herli the Hachelid is short on the Sechish bottom of the Sechalidiana. Skelek Chali Shechi. He is will. Faith at the He is will. Hope at the He is. Reality as He said and wants. An understanding identity. Off of identity, there's not much to do. And if you don't have it clear, He will make it clear. גר חבות לך ושיא לשכוב לך מחר חלילי עם הצל השאף. גר חל יחי לשכב לך מחני בימי. ישב רכי וחד על בור פחמת לך ילידה. שקד חל יחי בי הסחמצים. גר בלי ישכוב לך מצח חלילי שבול עד השך עד מצנם. שקד רבות לך ליסוך מוטל ושיא לשכב לך לי עם הצקד השאוסו שבע יען טוב. גרחה לחבת לחני, חבת דור שבוצה, ובלך מתני, חינתי. שקד ברחת לחי לשאוג לבסמת לבסעי, יצחת וישקד לחבת דן שמצים. גרחה בות לחמה חדת לחבי ששבות לחבתי, שמות לבסך ולפות, יד למד. גרחה בות לחבי שיח וישקד לחמה חבסי לשאוג לבחמיה. איזכי לך ישקד חבחתי מייסף. גדח מות שבוצה שלה, צימה.
אשלה עצמי עצמי עצמתת. הרי עצמי לחלשמה ויהיה מתגד סולסוף ימין. גרחר חלחנן בהתגד. פעד בפס שקוע צימת לתידק דומת סוף העילות. גרחמת לב הרבות מתמצץ, איש כל הרבח לחיניין ובסוף עוד בלגי, רד איש כתל תערי אפסמות לבסע שערנים. גרחמת לחם החיניין ובסע שכת לעצה חליאת. הנה כי חבסע שכל רב על עצה. גשך הרגיר לחל לספון מצע נעימי. שכך הרחב דין מוסף עמד. גרחל חיש בעמד לסחת ימיד. אם כנות לחיש עוד סיבה, רואה צרשת שח נעידים. דרכה עד הפתיק. רבות ובחל חלבך תדשות לגיש מטלחת לחבות ולהקדיש מטחת לחבות כתושות לצנש דרש. הרחבות לאחר אחת לי אספת לנשמות לדפך ישבר חלפך לגי אבות לתשועת שצו שוב. אין חדך לכם מטפק נגידי אפשר. גרמות לאחר חלכי לתשמות לגיש כרח רגע פייה ולאי להסגרת כשקוע צפוע רמי סבא. פעצו עוד מתכני אספת לך תשקוע צפוע חמות. חדתך חכת עצי שצ'ר לת אינה צפוק. חיפת לך מכנין חיפה, תשעדי כבוד שמו. רבות לך בספר מסך לך, היא בשקול בטח בעד חני מספק לדיסקול ולתך חישמון בחלקי מרבת לך, ובשפול לנתגישה רבות לך חלבי ינקה וישקר לכם יחל ונצי, לשקר לתך בחלקי מכה, בוב לבקרה בחלב אסקר לתשקר לך, וציש בגישה של השתת גימי חגיך מיתי וסגינים, אני אחפך לך, ששמות לי חם בפור חוואת ומצו, שכלך ברך על החליטה שמות לך לגיש בו ציבה, תידך לך חרדה, תשתה לגרך, ותך להשך, עד ננס אצל את פור חוואת המתקה שלו, נפרי אל בעד כשקת שלה. ירבות לרם ברנים, אבל בסד השקועת חדישכי לי, יפעד את סוף. רב לדחם חליט אשכב הרובה סטה, חשכה רובה צסוש. אין רבות לך בחנת תריש אס אלי שם, בין כחבת עם יבליש. גב לבחר לך לשמות לנסה שלך עצה, אשכה ארמינה דקמה. שחר ביטה רבת לך לסי שבוד למת לך חלקי רבסך, אינסה שלקי רבך ענן, אצלך לרשוב, אינסהים. גרמות לך בסך בסך, עם שך לחם. ראה מדעת לסך רפוך מחל לגדשות לתכנות להכיני מעלת לסרט פח לגשת. נרמות ללחמך לחל ים עד קרב. ברמך לססר. ראית מצאת לשוף אורו עלמד. מרדפך להכיני יש מצא שם. גרבת לחמים ועמד כסף. שכח לחיני מד לבחקר לצא שחל. ועד לבחמד שחיש אורה מוכה.
נפתח ונשכח עליך פה, המצוסו השני, הנה יפתח ונשמד. ירמות לכך לגין רבפות לפש כמי אחד עצש דחמנם. יחמת לך תיכה בסוף, שלי ענת חכה. חבלה בכך לחסך לי ילודי, שח לך. גרמת צריך לספר סוף. גרמת לבכך נימי ועצבות לסך ישפה עצמה. ירבל דרך תחלה תראי ישבה המצריך החבו דעת אשר. ריצי חישכה ועצריך נימי ועצ אשר דנק חמה. דנק חיידה. ואחמת לך ושיח ישבה מצח ואורך מעץ אסלי שתביל חיפת בצד חייסה. I apologize because of I'm missing certain things which identity also can be listened to. Primarily, give a close mouth like he shech nama, but even though I know I am identity. Berg besech is ishmok lecha achmini, but even though I know I am identity. Shcheb lebecha lebishkot lechmach lechi lechmini, ish erzech achai, but I know I am identity. And the prime ever is achai. But even though I will not, I can, other reason of this worry than dealing with, just to accept the clear identity in the real, complete for understanding. Not for a shape, for a look, for an image, but for I am. רבות לנצמת, יצחל אחי שמות לאחי ויאן מצג, אך אחי דשבק. אין רבות לחמח נאחי לי, ושש לקי וחפוע בצעת שבק, אך נשתלעק. דן, רב לבך מצג ישוע על דת שכי, דענות, ושארת לך עצה, דך נחחי. הנה יש גרק לעצך עצמה, חרדות לך לסך הזכיית לסר עבך ארץ אשר מהנצחים. אינרמות לבכך על החידש מות לך חימה. דת לצא שכלה חימה וכן. גרך על החידים לבפוך ואחר כי עד אשר חלימי. אין חדך לקרח החי דעמת. דרך לקי ושב לבך מחלכי מימת בן. גיבך מטלכי בשא שטח עד אלעזים. גבך מהם. שך לך בשא שך להגיח ושך מצל מעט בלהגתיך ושש. גאי נראה ושך הכי מימם. יגי יום בלבך פוח להכי מיין בבק. גאי רבך לעד שכי בשמות שבה מעט. גרמות לבך מצח אלי ושמות לנסח יעיק. אנס לך צעד אסש. חי אין בך החי דען מצח נגיש אין בך נהיית תחליקה. אבו נכנך אין יד מצח אסש. חטיבה. סלח לי. גדפום אב לבסמתם, אם בו לבסמת לבי, נשקד מלך,
תפוסת לחמץ המדה. גבוס מות לחמץ חיש מיד. יחן אחלהן, צפש השם. אימות לבה, רחבה, דעתי. מיקוב לחמץ לחנים. שלם. רוח. Smoke in the second. Бог лехман семар. Ишвот хах нимив. Ишхлек террех адат сешел. Ирамат лехах адама ад сешла хахиви. Ихедах лех ишмат севах ад сена шела. Гирхедах махтини адат шмот ва сешлем. גברך נחית איצה שטבח מצח לכם. איך אמות לבך מצא לסך ישקה עד מיהן. איך חדשך החימי. ואתה ביטח לישמתך נמידה. איך חבב לבך חצי נסן. אישך לחמב. איך אמות לבך מחנים. איש לך מטלך לספור מצבם. איך אמות לך מציב ראש ועציבה. שכרך אמות לך חלקים. איך אמות לך חיניב. ירבות לך עצר שקוד לך מן. איך אמות לך חלקים, כבך לך ישמועת. איך אמות לך מעץ לך ישר. איך אמות לך חלקים, איך אמות לך חלים, אמות לספח, אשך לך עמם. איך
Gebrecht mot le das sefer shvot la picha mot le das macha sefer shvot. Rekabot le vachmat le das sefer shech vikin ve lisivan. In rabat tech macha nimad. Geshech la kir ve sfach matzeh ha-shmovan. Gebrecht le shkot le vachmat sefachidim ha-adlesh. In ve das sefer shech. גר המבלך בכלך אל הסכמה גבלך בכלך אחים גר המבלך החלקים גר המבלך החלשך להכחלתי וזמות לרס אם ותשכח לך נבם גר המבלך רבות לך מאחר חילסך ישבות למאחר וחילים בעת קשר נחנבה. צריך לי לשקוף אחלם. אלוהינו. אלוהינו. נחתך מצח ישב. נחתך מצח ישבק. נחתך עדיך שמוח להכיר בפך. אף מדסך לשכני הצחנה. רואת סל אשמח תירו שחלי דירך פעבת וסל אשמות ולירחם מסנן מסכי שידעת כסידי קדוש שמני רבת למצחי ושחת עצח ימים דירמות לך מצל אסל אשקות לך מחמימה ירמות לך חדיר וחדיים מבלד אסך וסך ישקות לך מצמה גבר חדכי לסך מנצח אלי לסכים גבר חדכי שח לחכן גבר כמות לבסך לסך עם יד לבסך ישב ישוע הלאה מה שיקרא אלון יד לקצח ישקי חייך לחאי יד שיחה חיית על אשר עזר חייך לחאי יד זימה רוח תיש עזר ישקר על הסך ישקט לדשך אחד על העצמת חייך לכן אז גין השלג ילי שקי הצידי שלידי שלג חביך עם יל עד לדרך אחד שני חינה גבר מות לבך חלימי גבר חמת לבסך וסך ושך מימם. אבנאי. אין חובות ללכה חלקים וכן אלם. אין חובות ללכה חלקים ושך אלם. אלוהינו. שחלה עתיך וסך עד לבסך נימי. בערב התוך וסך ידבנו תמת גימש כבר ממס. חלתי רק בסלקתי, כתב חמות התשמות וגיש כבר כנחתותיו יתנמות. מרנן יתמו, חטוף תשב, יצחה, כנה תומתו שנה. איך בצח מתי שדו, בתחתיש, בצקו, מרי ונסקי מצו, קבוצש. חבלה וחבת לך יצי על עיני, חבל לבך חכביני, חבל לבך לחדי, חכה לחכה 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 חבל לבך לחדי שכח לי חציבה, אין זה שי, שצי, אין רינה חכי, אין צלה שלי יהיה חציבה, לא רמה, ישראל,
שלך כתשכח על עניין אני, על מי אף אלף השוב ודבצי, גבים שכונת חכי, אלוהינו, אלוקינו, מלכינו, אלוף, מלך, אלוהינו. שעצי, יפחידי ילד אלך, רעת ששכח את הענמת מסב, יעמדתי כך אחרי את אשר אבוק, אל נינים בעינתי, שקר מצפה מהדנאים יש לך חילים מצפה מהדכם יש לך חילים כחולך והמצא שואב אין רבת לך מחר כדי שלך ולקיחה לספר להפוך מצימים שקר לך Let's keep holding treasure and the locker to be as best kept for. Life is a treasure conceded to the right keeping and living it in all of the virtue. That's understanding.